ואם כבר נגענו בעניינים כלכליים, אז הזכרנו בפתיח, מונדיאל בפתח, אנשים מתחילים לקנות כרטיסים, היום נפתח, לא, אני לא. מה זאת אומרת? אני בונה שאני ואת נטוס, לא רוצה לראות להשחקים, לסקר. תכלס, כן. הלוואי. בוא נשמע מה קורה מבחינת הישראלים, ועד כמה הם באטרף על העניין הזה. גל שורר הוא מנהל התפעול באיסטה ספורט, שלום גל. ערב טוב. אז ספר לנו קודם כל מה בעצם קרה היום. הרי הייתה הגרלה שאנשים הגרילו את הזכות לרכוש כרטיסים, או לקנות כרטיסים למשחקים שהם לא יודעים. עדיין המשחקים לא ידועים, אבל כבר אפשר לרכוש ככה ספורדית כרטיסים, נכון? נכון, השלב הראשון של ההגרלה מסתיים, ובעצם נפתח עכשיו השלב השני שזה על בסיס כל הקודם זוכה, זה כבר לא הגרלה, אתה יודע לאיזה משחקים, אם כי אתה עדיין לא יודע מי ישחק בהם, אז עדיין מי שמזמין זה מישהו שלא אכפת לו איזה נבחרת, ומה שמעניין אותו זה התאריך והשלבים בטורניר. תגיד, כמה ישראלים כבר עטו על ההזדמנות הנפלאה הזו, בכל זאת רוסיה זה... ממש מרחק נגיעה מאיתנו? קצת קר, אבל מרחק נגיעה. נכון, זה מרחק נגיעה, במיוחד אחרי ששני המונדיאלים הקודמים היו רחוק בדרום אפריקה ובברזיל, והיה קשה להגיע עם טיסות ארוכות ויקרות, רוסיה 3.5 שעות טיסה, המון טיסות יומיות, וישראלים, אנחנו מרגישים את הביקוש, ישראלים אוהבים להזמין ברגע האחרון, יש הרבה מאוד ישראלים שכבר הזמינו, בין אם זה חבילות מלאות. מה זה הרבה מאוד? מאות, אלפים? מה אתם כבר יכולים לסמן? כרגע, אנחנו מדברים כרגע ברמה של איסטה ספורט, מאות אנשים. הערכה שלנו שאחרי הגרלת המשחקים שמתקיימת בראשון לדצמבר, שהאוהדים של נבחרות הגדולות, כמו ארגנטינה וברזיל, שירצו לראות את הנבחרות האלו, אנחנו מעריכים שיגיעו כ-5,000 ישראלים לרוסיה. ותגיד, ככל שאנחנו מתקרבים, המחירים עולים, כמה זה עולה עכשיו וכמה זה צפוי לעלות? כן, ספר כמה זה עולה, אולי אני אקנה. אוקיי, אז באמת כדאי, כי גם שני המונדיאלים הבאים הם לא באירופה, וזו הזדמנות פז. החבילות מתחילות, אני מדבר על חבילות של טיסה, 3-5 לילות ושני משחקים, בין 1,200-1,300 יורו לשלב הבתים, לשמינית גמר זה עולה ב-200-300 יורו, מי שרוצה כבר להגיע לחצי גמר ולגמר, שם אנחנו מדברים על אזורים שבין 2,500 ל-5,000 יורו. צריך להכין חבילות, צריך להכין את החבילות בצד, יש לכם זמן לחסוך עד הקיץ כדי להגיע לחבילים. כן, לא, הם מזמינים. נכון, נכון. עכשיו, תמיד מומלץ להזמין קודם, כי גם אחרי ההגרלה, זה לא רק אנחנו, זה כל העולם מחכה, וברגע שנדע, למשל, שנבחרת אנגליה במוסקבה, אז בשבוע הזה המלונות יהיו מאוד מאוד יקרים, גם הכרטיסים יעלו הערך בשוק, כי האנגלים יצבעו את מוסקבה, כנה לגבי כל נבחרת גדולה שמביאה הרבה קהל. גל שורר, מנהל תפעול באיסטה ספורט, תודה רבה. תודה, שערב טוב.